מביאים אותו לאזור המצולם הזה, לוקחים אותו לקיר, אחד עם כלב, עוד 4 שעושים את החיפוש עליו, 3 שהם מגנים שמעקפים את האזור. בתחילת החיפוש מצמידים לוחמי כוח 100 את סמך אל הקיר. הוא אזוק בידיו ורגליו ומכוסה עיניים. דקה לתוך החיפוש, העציר על הברכיים. הסרטונים ללא שמע, אבל אפשר לראות את הכלב סוער מאוד. 2 דקות לתוך הסרטון, אחד הלוחמים מבצע תנועות שמאוחר יותר איש לא ידע להסביר אותן. סמך חוזר לשכב על הרצפה, לדברי הלוחמים בשלב הזה הוא מתנגד לחיפוש. עכשיו, הכלבן מתחלף עם חברו לצוות ועושה דבר מה שגורם לעציר להשתולל על הרצפה. כל פעם בערך 3 עליו, אוקיי? מתחלפים קצת, אבל בסוף יש איזה 5 שהם איתו שם מאחורה. אנחנו רואים תזוזת יתר בין הרגליים, שהוא קצת נופל, שקצת החולצה מתרוממת. כשהשעון על המצלמה מראה את הסימון 21:30:59, מתבצעת בו קפיצה ל-22:35:08. זוהי קפיצה מובנית ברישום הזמן של מצלמות שדה תימן, ואינה קשורה לפעולת עריכה כלשהי. העציר עדיין על הרצפה, מתנועע ומתפתל. מאוחר יותר התענו הלוחמים כי כל הזמן הזה העציר איים עליהם והתרברב במעשיו כמחבל. לפי מה שהחבר'ה אמרו לפי, לקחו אותו לצד, נשך את אחד הלוחמים, תוך כדי שמנסים להשתלט עליו, ניסה לחטוף את הטייזר מאחד הלוחמים, בסדר? אז כמובן שמופעל כוח. ככה זה עובד, זה השתלטנות האירועים תמיד. דקות ארוכות ימשיך העציר לשכב על בטנו כשבכל זמן נתון 3 או 4 לוחמים מתעסקים איתו. דקה לאחר מכן, אחד הלוחמים מורה למגינים להנמיך את גובהם, לא ברורה הסיבה. אותם מגינים גם מסתירים את מה שקורה מאחוריהם. אפשר להניח שמסתירים, אפשר גם להניח שלא. אני לא יכול לקבוע מסמרות בדבר הזה. חרטה ברטה. אני שם מגנים כדי לחצוץ בינם לבין המחבלים שעכשיו עומדים פה כל ה-60. כי ברגע שהם החליטו לקום, הם קמים על המגנים. אז כוח המגנים זה הראשון, שיכול לחלץ אותנו גם אחורה. אבל זה לא קצת התעממות, כי באותה מידה שהם חוצצים, הם גם בעצם שומרים מפני המצלמות, שלא יתעדו את מה שקורה מאחורה. כשהוא נגרר על רגליו. אלה היו בסך הכל כ-18 דקות ארוכות של חיפוש ממושך וחריג, ובו הופעל הרבה כוח והתעסקות רבה בעציר ובמכנסיו. מה לא רואים? לא רואים דקירה או החדרה של חפץ באופן חד משמעי, לא רואים פרובוקציות מצד העציר.